בישיבת הר עציון לקראת סוף הזמן. אני כחלק מהתלמידים מתכונן לקראת המבחן. אין הכוונה להכנה פיזית, אלא פנימית ואישית. ההכנה המדוברת היא הכנה נפשית. בוחן את החודשים האחרונים, מלא ערעורים, ושואל האם ניצלתי את הזמן בסדרים, האם ברגע שיסתיים המבחן, שאורך כשבוע, אהיה מבואס, מתוסכל, או דווקא רגוע, שלב ומסופק, בידיעה שהחומר בי טבוע. האמת שאני מזהה עיניים קצת שואלות, על איזה מבחן הוא מדבר לכל הרוחות. אסור לכם את המאמץ, חבל על הכוחות, מי שלא הבין, נציע עזרה או עברה. המבחן הוא כמובן שבוע חזרה. את מטרת השבוע כולם מבינים, לחזור לגמרא ולהקיפה עם ראשונים ועם מספיקים גם עם אחרונים. את החקירות לחדד, את הסוגיות לסדר, את הקושיות להציף, את התשובות לבאר. ובכל זאת, על אף שהמטרה ברורה, לא בטוח שהכל בישיבה מתנהל כשורה. לכאורה היה זה הזמן הטוב ביותר לקצור את הפירות, לחתום את החביות ולמלא את האוצרות. אולם לפעמים ישנה תחושה מוזרה של תלמיד בתחילת שבוע החזרה שפותח את הגמרא, מנסה להיזכר בכל מה שלמד, ולפתע ישנה תחושה שהכל עבד. את הסוגיה הזו למדנו, ממש את הגמרא פתחנו, ראינו, אתה בטוח? אני שואל מתוח את החבותה. אולי הייתי חולה? הרי בקורונה התחושה הייתה על סף מיטותה. לא, לא, משיב החבר, את הצורה הזו של התוספות אני בוודאות זוכר. בקושייה של הרמב"ן אתה כיוונת לבד. אין ספק שאת הסוגיה למדנו יחד. פחד. איזה פחד, את הכל שכחתי, לא היה דבר מהסוגיה שזכרתי? האם שלושה חודשי זמן ירדו לטמיון, סדרי בוקר שלמים הלכו לאבדון? הרי למדתי בסדר ואף שמעתי שיעור, כל שלב בסוגיה אמור להיות לי לגמרי ברור. האם הבעיה היא אצלי וזיכרוני חלש ואפלולי? איך יכול להיות שבסוגיה הזאת אני לא זוכר אפילו שתי חקירות? איזה תסכול, איזו אכזבה, לא כך רציתי להתחיל את השבוע בו חוזרת הישיבה. אם לתאר את התחושה היא כמו של די-ג'יי שמחקו את התקליט או במאי שעבד לו התסריט, כמעט באתי לקלל, כי בי הכל השתולל, לעזאזל. לפני מספר שבועות דיברתי עם חבר, האמת הוא בוגר, יהודי מוצלח בכל קנה מידה, יכולות למידה ורצון להתמדה. בקיצור, ממש לא בר השוואה, הוא גם לומד רפואה. הוא מתאר את החיים תחת עדשת המיקרוסקופ עם חלוק ולוק של רופא, רק בלי הסטטוסקופ. מספר על ניסויים וניסיונות, הצלחות וכישלונות, ממש חלומן של כל הבנות. את היום במעבדה הוא מסיים עם טרדה, מהו הפתרון שאם אותו אצליח לנתח, אוכל את התרופה לסרטן לפתח. מחשבות אלה מלוותו כל הדרך אל ביתו, שאם יצליח את הבעיה לפתור לכל כך הרבה אנשים הוא יוכל לעזור. העניין הבעייתי אותו כל כך מטריד, שמזל שיש לילה אחרת, בטח היה מתפוצץ לאיזה וריד. ומה הקשר אתם שואלים? אני מיד מבאר. אותו בוגר מתאר שתחושות מרכזיות שליוו אותה בישיבה הן דווקא תסכול מעצמו ואכזבה. מה ההבדל בין לימודי רפואה ללימוד בישיבה? הרי הישיבה מול הספר ודאי הזו שהופך את התחושה לאפר ואפר. אנסה להציע פתרון, מוזמנים לקבל, לחלוק או להעיר. לדעתי, בישיבה ישנו חוסר של דשן, באנגלית הוא נקרא passion. אתן מספר דוגמאות, משהו בקטנה בשביל להעביר את הכוונה. הדבר הוא שדוחף את פדרר בשביל שהשיקום יהיה יעיל ושיחזור במהרה למשחק פעיל. את קרסטן שיזכה שוב באליפות העולם, ואת רונלדו ששוב ינסה על כתפי כולם, שלמייקל ג'ורדן יגרום לשחק בגמר, ועל אף החום, את חלקו לתרום, ואם נצנח לעולמנו מהמטאור, שבברור, לא אפתח את החגור עד שאת זלצר, אני אעבור. כנאמר, אני מרגיש ולא מכחיש שאותו הפשן אולי קצת הופרש של מחוץ לכותלי בית המדרש. האמת, אני מזהה פה מספר התפרצויות, איך הוא אומר כל כך הרבה שטויות, הרי כולנו רוצים לדעת דבר השם, אז אם יש השם זה כנראה אתה. בנוסף, אחר כבוד, תתנצל על ההסתה. אוויר, אין כוונתי לזלזל או להמית, פשוט לדעתי ישנה בעיה מהותית. אתה רגע יצא נראה סדר בוקר מצוי, אני לא בטוח שזהו היעד הרצוי. הסדר נפתח בדף מקורות, מלא חקירות, נפקמינות וסברות, לומדים את הראש, הראב"ד, הרשב"א, הם כנראה חולקים במהות ההגבהה, ומהי הסיבה? האם הפגם הוא במעשה או בקניין והעניין שלכאורה ראב"ד נסתר מדבריו בהשגה? כך מעלים נקודות ומחדדים סברות ואז לפתע נסגרות הגמרות. השעה הקבועה, יש לצאת מבית המדרש ולהתחיל לעבר השיעור תנועה, הדובדבן של הסדר, בשביל שכולנו נשדר על אותו התדר. השיעור נפתח והסוגיה נפרסת, כל חקירה מחודדת, כל אסכולה לפנינו מונחת כסמלה, כל מילה מוקפת הילה, אני רק מקווה שיצא מהחדר לא כמו שנכנסתי בתחילה. ואז התחושה של הרעב מגיעה, גורמת לקריאה ולקריאה בהבנה, אבל אין מה לעשות, תורה נקנית גם בייסורים ובמיעוט אכילה, ונקווה שבהמשך השיעור תגיע הקלה.
השיעור מסתיים באחת כרגיל, המחשבים נסגרים ונפתחים האירורים. זהו, עברה לסוגיה נוספת, הבנו כל מילה, ומחר חוזר חלילה. נתחיל מחדש, שוב דף מקורות, נציע סברות, חילוקים וחקירות. נשמע שיעור שאת הסוגיה חותם ואת מוחי אותם. זהו, אני מכיר את הסוגיה, שמעתי את השיעור, הבנתי את הסברות, מבחינתי הכל ברור. על התופעה הזו אני מדבר, על המידה לשיעור שלשמו נולד הסדר. במקום שהשיעור יהווה מקפצה להבנות נוספות בלבחי התוספות, דיוק מרשים וביורים מחודשים, השיעור גורם לניוון חושים. הציע הצעה לתלמיד שרוצה לזכור, בהפסקת צהריים או בתחילת הסדר, על השיעור לעבור. האם דברי הרב צריכים זיכוך? ומדוע אם החברות אני תחתי הפוך? האם ההבנה הזו יחידאית ואין שום הבנה אחרת אפשרית? האם אני מסכים עם התירוץ ברמב״ם? אולי יוכל לחשוב על מהלך יותר מתוחכם? שאלות אלה גורמות לראש לעבוד, לא להניח שהכל נאמר, ושאולי גם לי הקטן עוד יש משהו לומר, הסבר אפשרי, דיוק מקורי, הדבר שיהפוך את הסוגיה לאורי. אותה נקודה שדורשת עבודה, אבל תשאיר אצלי כל כך הרבה תעודה. ועוד משהו קטן שצריך לזכור, בשעה ורבע, גם אם ממש מתכוונים, אי אפשר להציג כתיבה שנכתבה לאורך 1500 שנים. ברגע שנשתמש בשיעור כבסיס ולא כסיכום שגורם לסוגיה לנוח לנו בכיס, שנבין שיש לנו מקום של ממש בעולם התורה ולא רק מעבירים בקופי פייסט את המסורה, שנחפש איפה יש מקום בסוגיה לחדש ולא רק את החומר הקיים למשש, שהסוגיה עוד דורשת הרבה עבודה אפילו אחרי כל מה שראינו בכיתה, אז כשהתמריץ פועל וכמובן בעזרת האל נמצא מקום של ממש בבית המדרש, בשבוע חזרה הבא עלינו לטובה, אכזבה תישאר מאחור וישאר רק לבחור איזה סוגיה להתחיל לחזור.